fast food, not junk food. Air fry של פיליפס יכינה עבורכם מזון מהיר, בריא יותר, ללא שמן. בזכות טכנולוגיית הטורבוסטאר, המאפשרת טיגון באוויר חם ותורמת לפיזור חום אחיד, תהנו ממגוון מאכלים בריאים וקריספים במיוחד, בהכנה מהירה. התקדמו למטבח בריא וטעים יותר עם אייר פריי של פיליפס. לחצו לפרטים נוספים. פיליפס, מבית אלקטרה.